פתיחת אליהו הנביא. פתיחת אליהו הנביא, the opening of Eliyahu the prophet. Reciting these paragraphs can help you open your heart to spiritual wisdom. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. פתח אליהו הנביא זכור לטוב ואמר, ריבון עלמין, דאנת הוא חד ולא בחושבן, אנת הוא עילאה על כל עילאין, סתימה על כל סתימין, לת מחשבה תפיסה בך כלל, אנת הוא דאפקת עשר תיקונין וקרנן לון, העשר ספירן להנהגה בהון עלמין, סתימין דלה התגליין ועלמין דהתגליין, ובהון התכסיעת מבני נשה, ואנת הוא דקשיר לון ומייחד לון, ובגין דאנט, מלגב, קל מן דאפריש חד מן חברי, מאילן, עשר התחשיב ל, כאילו אפריש בך. ואילן, עשר ספירן אינון אזלין כסדרן, חד אריך וחד קצר וחד בנוני, ואנט הוא דאנהיג לון, ולט מן דאנהיג לך, לה לעילה ולה לתתה ולה מכל סתרה. לבושין תקנת לון דמינייהו פרחין נשמתין לבני נשה, וכמה גופין תקנת לון דהתקראו גופה לגבי לבושין דמיחסיין עליהון, והתקראו בתיקונה דה. חסד דרועה ימינה, גבורה דרועה סמלה, תפארת גופה, נצח והוד תרן שוקין, יסוד סיומה דגופה, אות ברית קודש, מלכות פה, תורה שבעל פה. קרנן לה, חוכמה מוחה, איו מחשבה מלגב, בינה ליבה, ובה הלב מבין, ועל אילן תרן, כתיב, הנסתרות לאדוני אלוהינו. כתר עליון איו כתר מלכות, ועלה יתמר, מגיד מראשית אחרית, ואיו קרקפתה דתפילי. מלגב איו אות יוד, ואות ה, ואות וו, ואות ה, דאיו אורך אצילות. איו שקיו דאילנה בדרועוי וענפוי, כמיה דאשקי לאילנה ויתרבה, בהו שקיו. ריבון עלמין, אנת הוא עילת העילות וסיבת הסיבות. דאשקי לאילנה בהו נביעו, והו נביעו איו כנשמתה לגופה. דאיהי חיים לגופה, ובך לט דמיון ולט דיוקנה מכל מה דילגב ולבר. וברת השמיה והרעה, ואפקת מנהון, שימשה וסיהרה וחוכביה ומזלי, ובערעה אילנין ותשעין, וגינתה דעדן, ועסבין וחוון, ועופין ונונין, ובעירין, ובני נשה, להשתמודעה בהון עילאין, ואיך התנהגון בהון עילאין ותתאין, ואיך השתמודען מעילאי ותתאי, ולט דעדע בך כלל ובר מנח, לט ייחודה בעילאי ותתאי, ואנט השתמודע אדון על קולה, וכל ספירן כל חד איתלה שם ידיע, ובהון התקראו מלאכיה, ואנט לט לך שם ידיע, דאנט הוא ממלא כל שמהן, ואנט הוא שלימו דחולהו, וחד אנט הסתלק, מנהון השתערו כולהו שמהן, כגופה בלה נשמתה, אנט חכים ולאו בחוכמה ידיעה, אנט הוא מבין ולאו מבינה ידיעה, לט לך אתר ידיעה, אלא להשתמודעה תוקפך וחלך, לבני נשה ולאחזאה לון, איך התנהיג עלמה ודינה וברחמי, דינון צדק ומשפט, כפום עובדהון דבני נשה, דין איהו גבורה, משפט עמודה דאמצעיתה, צדק מלכותה קדישה, מוזני צדק תרן סמכי קשות, הין צדק, אות ברית, כולה לאחזאה, איך התנהיג על מה? אבל לאו דאית לך צדק ידיעה דאיהו דין, ולאו משפט ידיעה דאיהו רחמי, ולאו מכל אילן מידות כלל. קום ריבי שמעון והתחדשון מילין על ידך, דהה רשותה אית לך לגלאה רזין תמירין על ידך, מדלה אית יהיב רשו לגלאה לשום ברנש עד כען. קם ריבי שמעון פתח ואמר, לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, כי כל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה, וגומר,
אילאין שמעו אינון דמיכין דחברון וראיה מהמנה. התערו משנתכון. הקיצו ורננו שוכני אפר. אילן אינון צדיקיה דאינון מסתרה דאהוד איתמר בה. אני ישנה וליבי ער. ולב אינון מתים ובגינדה איתמר והון הקיצו ורננו וגומר. ראיה מהמנה. אנד ואבהן הקיצו ורננו. להתערותה דשכינתה דאיהי ישנה וגלותה. דעת כאן צדיקיה. כולהו דמכין ושינתה וחורהון. מיד יהיבת שכינתה תלת קלין לגבי ראיה מהמנה. ואימה לה קום ראיה מהמנה דהה הלך איתמר. כל דודי דופק לגבי בארבע אדוון דילה. ואימה והון פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי. דהה תם עוונך בציון. לא יוסיף להגלותך שראשי נמלה טל. מי נמלה טל? אלא אמר קוצ'ה בריחו, אנט חשבת דמיומה דהתחרב בי מקדשה דעלנה בביתה דילי, ועלנה וישובה, לב הכי דלה עלנה קל זמנה דאנט בגלותה, הרי לך סימנה שראשי נמלה טל, השכינתה בגלותה, שלימו דילה וחיים דילה, איהו טל, ודה איהו אות יוד ואות ה, ואות וו, ואות ה, איהי שכינתה דלה מחושבן טל, אלא יוד ה, וו, דסליקו אדוון לחושבן טל, דאיהו מלאיה לשכינתה מנביעו דכל מקורין עילאין. מיד קם ראיה מהמנה, ואבהן קדישין עימה, עד כאן רזה דייחודה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ויהי רעבה מן קודם עתיק הקדישה, דכל קדישין, תמירה דכל תמירין. סתימה דחולה, דתמשך תלה עילאה מיני למלאיה. רשה דזעיר אנפין, ולהטיל לחקל תפוחין קדישין. בנהירו דאנפין ברעבה ובחדוותה, דחולה והתמשך, מן קודם עתיק הקדישה, דחול קדישין, תמירה דחול תמירין. סתימה דחולה, רעותה ורחמי, חינה וחסדה, בנהירו, עילאה ברעותה וחדווה, עליי ועל כל בני ביתי, ועל כל בני ישראל, עמה. ויפרקינן, מכל עקטין בישין דייתון לעלמה, ויזמין ויתייהיב לנה ולכל נפשתנה, חינה וחיסדה וחיי עריכי ומזוני רוויחי ורחמי, מן קודמי, אמן כן יהי רצון, אמן ואמן.